שלום, שמי אילן קרן, עורך פטנטים, מהנדס ובעלים של משרד פטנטים IP אילן קרן. אני רוצה בסרטון הזה לענות על כמה שאלות, שהן שאלות שהרבה פעמים אנשים שואלים, וחשבתי שזה יהיה טוב לתת תשובות ככה על שאלות נפוצות וחשובות. אז דבר ראשון, אני אתייחס למשהו שהוא בשלב המאוד ראשוני, וזה בעצם בדיקת מוכנות עצמית שלכם, אם אתם באמת מסוגלים להתחיל את התהליך הזה של כתיבה והגשה של בקשת פטנט, כדי להגן על ההמצאה שלכם, על הטכנולוגיה. אז דבר ראשון, צריך שיהיה מסמך אפיון של ההמצאה. כאשר המסמך אפיון הזה מכיל פרטים ממש על הטכנולוגיה שעומדת בבסיס של ההמצאה, לא רק רעיונות כלליים. דבר שני, זה צריך לעשות איזשהו חיפוש ולראות האם הדבר הזה פורסם קודם כל, או קודם לכן. ואם הוא פורסם, אז אי אפשר יהיה לקבל על זה פטנט וחבל על ההשקעה. דבר שלישי, בבדיקת מוכנות עצמית ראשונית, זה לראות האם יש לכם את התקציב הנדרש. אז מדובר על משהו כמו 15 עד 20 אלף שקל לפני מע"מ, שזה התקציב הראשוני, נגיד לשנה, שנתיים הראשונות, והוא ההשקעה העיקרית בעצם, או הגדולה ביותר. ולאחר מכן, על פני כמה שנים שהבקשה עומדת לבחינה, יש עוד צורך בהשקעות כספיות נוספות, אבל הם יהיו כבר בסדר גודל קטן יותר. אוקיי, שאלות נוספות. אנשים שואלים למשל אם כדאי או אם נדרש שיהיה אב טיפוס לפני שמגישים בקשת פטנט. אז התשובה היא לא חייב, אם כי בנייה של אב טיפוס זה דבר שיכול להועיל מבחינת ההתמודדות עם קשיים, עם אתגרים שקשה לפעמים לאמוד אותם, לפני שמתמודדים ממש עם הלכה למעשה בנייה של אב טיפוס של ההמצאה. דבר נוסף, זה השאלה איפה כדאי להגיש. אז השאלה איפה כדאי להגיש היא שאלה שהיא קשורה בעצם לתוכנית עסקית, או לגודל, או איפה השוק העיקרי של ההמצאה שלכם. הרבה פעמים זה ארצות הברית, מן הסתם מהסיבה שזה שוק מאוד עשיר, שוק שיש לו פוטנציאל מאוד מאוד גדול, אבל יש מקרים שזה לאו דווקא ארצות הברית, זה יכול להיות השוק המקומי בישראל, או שוק אחר שמתאים להמצאה. יש משהו שנקרא לא המצאה, אלא בקשה פרוביזורית. בקשה פרוביזורית זה בקשה שיש לה תוקף לתקופה מוגבלת, ובאנגלית היא נקראת provisional. בדרך כלל אנשים מגישים בקשה כזאת בארצות הברית, והיתרון של הגשה של בקשה כזאת היא שהעלויות הן די נמוכות, בעיקר בגלל שהאגרות הן ממש זניחות, וזה מאפשר לדחות חלק מההוצאות לשלבים יותר מאוחרים, שזה דבר רצוי כשהמיזם שלכם נמצא עדיין בשלב התחלתי וצריך להקל קצת על התזרים. שאלה נוספת זה האם יש פטנט בינלאומי. פטנט בינלאומי אין, יש פטנט באותה מדינה שהגשתם ואם הבקשה שלכם אושרה, אז שם אתם מקבלים פטנט. אבל כן ניתן להגיש בקשה בינלאומית, שיש לה שלב שבו היא נמצאת תחת תהליך של הארגון העולמי לקניין רוחני, והיא עוברת שם תהליך של בחינה ראשונית, אבל אחר כך צריך לתקף את הבקשה הזאת במדינות היעד. שאלה נוספת ואחרונה זה לגבי האפשרות של העתקה של פטנט. הרבה פעמים אנשים חושבים שאוקיי, יהיה לי פטנט, אבל אנשים יעתיקו ובעצם לא יצא לי מזה כלום. אז התשובה היא שזה לא ככה, להפך, פטנט זה משהו שמבצר את ההגנה על ההמצאה, רק צריך לדעת שאם יש לך פטנט לדוגמה בארצות הברית, אז ההגנה שלך תהיה בארצות הברית.
אבל זה אומר שגם אם יעתיקו את הפטנט שלך במקומות אחרים, למשל כמו סין, אי אפשר יהיה למכור, אי אפשר יהיה לייבא לארצות הברית, ובעצם השוק האמריקאי הוא בשליטה של בעל הפטנט. כמובן שגם דבר רצוי מאוד הוא להעביר שליטה על הבקשה או על הפטנט, אם כבר ניתן, לגוף שהוא יכול גם להשקיע בזה יותר ויש לו יותר משאבים, בזמן שאם אתם גוף או משקיע או ממציא פרטי, אתם יכולים בעצם לעשות איזשהו העברת בעלות תמורת סכום חד פעמי או תמלוגים. אז זה איזה שהן שאלות ככה שנפוצות, שעולות, יש כמובן עוד שאלות ואפשר להתעמק בעוד דברים. אנחנו נשמח לעזור לכם פה ב-IP אילן קרן, ואני מקווה שהמידע הזה שנתתי בסרטון הזה יועיל. אז בהצלחה.